את אסי רוזנברג אף אחד לא מכיר, וגם אלה שמכירים לא עפים עליו מי יודע מה, ועדיין הוא בחר לבקש ממני להשתתף בסרטון שיעזור לו להוציא את הספר שלו. מי יתרום לו בכלל? לתת, אסי רוזנברג הוא האורח שלי היום. אהלן אסי. אהלן. זה הקיר שלך? וואו. מה וואו, הוא ריק. יש בזה משהו. ציפית ליותר? אתה יודע, חבר היה שם פה איזה כמה תמונות. חבר זה לא קיר. כן. תגיד, אז מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? אני רוני קובן. זה נכון. אז כתבת ספר. כתבתי ספר. ועכשיו מה? מימון המונים. פרייר משתורם. יש בזה משהו. ועל מה הספר? על החיים שלי. מה, החיים שראינו בקיר? פחות או יותר. פחות. הרבה פחות. אז למה שמישהו יתרום? כי הוא מוקדש לאמא שלי. ואמא יש רק אחת. וגם שלי נפטרה. שלח לינק, אני תורם. זו הפגישה הכי טובה שהייתה לי בחיים. גם שלי. אמא שלי היא האישה הכי מדהימה שהכרתי בחיי. יש שיגידו הייתה, אבל לא אני. כי אמא שלי תמיד תישאר לחיות בתוכי. מה שהיה מדהים באמא שלי, שבדיוק כמו בסרטון הזה, היא לימדה אותי להרגיש שזה בסדר לחצות גבולות, לשחוט פרות קדושות ולכתוב שטויות. כל עוד אני מרגיש שלם עם עצמי. כי כשאני שלם עם עצמי, זה בסדר לערבב עצב עם שמחה, תחייה עם משיכה, חלום עם הגשמה, טמטום עם גאונות, מוות עם חיים, ועוד המון רגעים שבשבילם אנחנו קיימים. אז אם בא לכם ספר שמחביא בתוכו את כל הרגעים שבשבילם אנחנו חיים, ומוקדש לאמא הכי מדהימה בעולם, תתרמו, תקראו, וזה יהיה מושלם.